לחנלה הייתה אימא מאוד מאוד נחמדה, שתפרה לה שמלה לבנה יפהפייה לכבוד השבת. הנה, תרימי גבוה. תראו את השמלה הלבנה היפה של חנלה, נכון? יום אחד, ביום שישי, שחנלה לבשה את השמלה, היא החליטה שהיא יוצאת לטיול. היא אמרה לאמא, אני יוצאת לטיול, וזה ממש קרוב לבית, ויצאה, והתחילה לטייל ולשיר. עכשיו תלחצי עליה. הנה, והיא תהילה, ותהילה. אתם שומעים את השיר שהיא שרה? נכון? היי גליה, בתרים יפהפייה. ולפתע פתאום, חנלה, את מי פוגשת בדרך? את זוז, נכון, מעולה. בדיוק היא שמעה ווף ווף, זוזי הכלב. החבר שלה גם כן ראה אותה, והוא נובח ושמח. בדיוק בא לחנלה, וחנלה מיד עושה, לא, זוזי, לא. היום אתה לא יכול לקפוץ עליי, אני לובשת את שמלת השבת שלי היפה. אני לא יכולה לשחק איתך, כי אתה תלכלך לי את השמלה, נכון? אז זוזי, מה זוזי ענה לה? בדיוק, הוא נבח, נכון? רוף, הוא נבח, קפץ בשמחה, וחנלה אמרה לו, עוד חנלה אמרה לו שהיא תשחק איתו מחר, נכון? תגידי לו, אני אשחק איתך מחר. בסדר, מספיק טוב. וחנלה המשיכה לטייל, תשים את זוזי בצד מאחורי הגב, את זוזי שים בצד, לא, את עדנה תשאר, תשאר. וחנלה המשיכה לטייל לה, ואת מי היא פוגשת בדרך? את עדנה הפרה, עדנה מלחכת עשב, כמו שראינו בטלטלה, עם הלשון הענקית הזאת, אז פרה כזאת, זאת עדנה. ועדנה ראתה את חנלה שהיא כל כך אוהבת, והיא אמרה לחנלה, מה היא ענתה לה? מה היא אמרה לחנלה? נכון, מו שמח, היא אמרה לחנלה. והיא רצתה לבוא לתת לי קוק גדול לחנלה עם הלשון הענקית. יש לה לשון בגודל של היד שלי, ככה. והיא רצתה לתת לי קוק, וחנלה מיד ראתה שהיא באה ואמרה, לא עדנה, היום אני לא יכולה לשחק איתך. אני לובשת את שמלת השבת היפה שאמא תפרה לי. אני לא יכולה ללכלך אותה, אסור, נכון? ובאמת, וחנלה אמרה לעדנה, עדנה, אני אשחק איתך מחר, נכון? ועדנה, מה היא ענתה לה? איך עדנה עונה לה? נכון. תראה לי. ועדנה המשיכה, חזרה לעשב ללחך, חזרה ללחך את העשב, וחנלה המשיכה לטייל. הנה, תלחצי על חנלה שהיא תשאיר בינתיים. הנה, וחנלה המשיכה לטייל, נהיה קצת מאוחר, והיא המשיכה לשיר, היא לא שמה לב, שנהיה קצת מאוחר. ובדיוק קורא פחם. יופי, שים על הראש. ואת זה רוני חייבת לציין. הנה. קורא, לא קורא. זה קורה שזה קורה ולא קורה. שים על הגב את זה. היא ראתה את קורא הפחם, החבר של המשפחה, והיא אמרה, חנלה הסתכלה עליו, והיא ראתה שהוא מאוד מאוד כבד לו, הוא זקן ועייף, והיא חשבה, אני חייבת לעזור לו, והיא מיד ניגשה, והיא באה, קורא הפחם, אפשר לעזור לך? לא. וקורא הפחם ענה לה, בטח, אני אשמח לעזרה. נכון, והיא באה, הנה, והיא עזרה לקורא הפחם לסחוב את שק הפחם עד לשולחן. יופי. יופי. וקורא הפחם הודע לחנלה. וחזר לביתו. יופי. וחנלה, מה קרה לה כשהיא סחבה את הפחם? היא תלכלכה, אם תשימי את חנלה רגע פה, תניחי אותה. ורפאל ותמר תלכלכו קצת את חנלה, כי תלכלכה מהשק פחם, נכון? היו מלא פחמים בשק. כמו שאז בל"ג בעומר החזקנו פחם והתלכלכנו, ככה התלכלכה. תדביקו על חנלה. חלה שבת. טוב מאוד.
מעולה. הנה, כן. שזה לא נעים שאתה מכיר. אתה מצליח לעצמך כל מיני קשה. אפשר לך להקליט? כן, כמובן. הנה. זה זה? מה זה רפאל? קטן? יופי. ואז חנלה, תרימו את חנלה רגע ביחד. אתה לידי או בחוץ? מה אתה מחליט? חנלה הסתכלה על השמלה שלה. רפאל, אתה יכול להחזיק גם כן חנלה. הנה, הסתכלה על השמלה שלה, הנה היא מסתכלת. והיא ראתה, מה קרה לשמלה? השמלה התלכלכה. אוי אוי אוי. וחנלה התחילה לבכות, איך חנלה בכתה? הנה, רפאל, יופי. תעשה חנלה בוכה. בסדר. יופי, הנה בדיוק חנלה, שימו ידיים מהפנים ככה, תעשו חנלה בכתה ובכתה ולפתע פתאום חנלה שומעת קול. למה את בוכה ילדה קטנה? מה קרה? וחנלה מסתכלת ימינה, שמאלה, למטה. מי זה מדבר עליו? מי מדבר עליו? נכון! זה אני הירח! אני הירח מדבר אליי, חנלה. מה קרה, ילדונת? למה את בוכה? אז חנלה, מה היא עשתה? היא סיפרה לירח שהיא היום נזהרה כל כך הרבה לא להתלכלך, ובסוף, בגלל שהיא עזרה לקורא הפחם לסחוב את הפחם, כל השמלה שלה, תראי לכולם איך השמלה התלכלכה, אז כל השמלה התלכלכה, נכון? מאוד עצובה. אז הירח שאל את חנלה, חנלה, את מתחרטת שעזרת לקורא הפחם? מה חנלה אמרה לו? לא! לא, הייתי עושה את זה עוד פעם, אבל אני עדיין עצובה שהתלכלכה השמלה. אז הירח אמר לה, כל הכבוד, תלכי הביתה, הכל יהיה בסדר. וחנלה התחילה ללכת הביתה, יכולה ללחוץ עוד פעם, חנלה שתשאיר. יש פרסים. ועכשיו, תמרי, בואו תשימו מדבקות, הירח שלח את קרניו וגרם לשמלה לנצנץ כל כך יפה בצבעי כסף ולבן, וכל הכתמים כוסו. נכון? לא, רק לי אני יכולה. אם אני צריכה להירגע קצת. בסדר, יופי. נפלא. יופי, ותראו עכשיו, חנלה כולה מכוסה בצבעים של כסף ולבן, ואימא של חנלה כבר דאגה, נהיה מאוחר, והסתכלה רחוק בשביל, ולפתע פתאום, מה היא רואה? היא רואה משהו מנצנץ. משהו מנצנץ. זוזי בחצר משחק לו, נכון. אבל משהו מנצנץ רחוק רחוק, והיא דואגת לחנלה, ופתאום היא רואה שמשהו מנצנץ. מי זאת? חנלה! זאת חנלה! והשמלה שלה מנצנצת ויפה. ואמא שאלה את חנלה, חנלה, מה קרה? השמלה שלך יותר יפה? אז חנלה סיפרה לה את הסיפור, איך השמלה שלה נהייתה כל כך יפה. ואמא אמרה לחנלה, כל הכבוד, אני גאה בך, ילדה שלי. בואי ניכנס לאכול ארוחה של שבת. והם נכנסו וחיו באושר ואושר עד היום איזה יופי. הוא מחיאות כפיים. בואו לשבת.